אנחנו מבינים שהגזרה הזאת היא שקטה יחסית, אני מדגיש יחסית. איך מארגנים את הכוחות שלנו פה בזמן כזה ששקט יחסי? אנחנו ערוכים מול הצבא המצרי בגזרתנו בצורה כזו שאפשר להוציא ולהתארגן לחיים סדירים בביטחון מוחלט שהם לא יוכלו להתקדם קדימה. הם ניסו את זה, קיבלו בצורה מרשימה מאוד. אם אתם תצאו אחר כך לעמדת הצפית, אתם תראו פה את כל הטנקים השרופים שעומדים פה בשורה, תוכלו לספור אותם. אני חושב בצורה כזו אפשר לארגן חיים סדירים כאן. מה עם הבעיות העיקריות בזמן כזה? מה הבעיות שמטרדות את החיילים? הבעיה העיקרית היא חוסר קשר הביתה. זה טלפונים, מכתבים, גלויות, הדאגה לבית וההפך. אני חושב שזו הבעיה העיקרית, לא האויב. האם תוכל להרחיב את הדיבור על הקרב הגדול שהיה עם השריונים המצרים? מיד עם בוקר קיבלנו הפגזה כבדה ורצינית לאורך כל הקו, אשר היא נמשכה במשך כשעתיים ללא הפסקה. לאחר מכן נראו טנקי האויב כאשר הם מתקדמים מהשטח הרחוק בפריסה רחבה מאוד לרוחב של בין 4-5 קילומטר. בטור הראשון טנקים מסוג T-62, טנק המערכה העיקרי והטוב ביותר שיש להם, ואחריהם נגמשים וכלי רכב אחרים. היה קשה לראות בגלל האבק שהקימו הטנקים. כאשר הם עברו את מחפורות החיר, ומחפורות החיר, מחפורות החיר נמצאים בטווח של 2,800, 2.5 קילומטר מאיתנו, התחילו להצטרף אליהם גם החיר הרגלית, מתוך ידיעה שזו הזדמנות יוצאת מן הכלל להשמיד את השריון. אפשרתי להם להתקרב עד לטווח קצר ביותר, כאשר מפעם לפעם שמעתי ברשת שואלים כל מיני שאלות, לא כדי לשאול, כדי לבדוק אם אני ערני, ער, חי, ולא שכחתי אותם. כי נתתי לטנקים ממש להתקרב עד לטווח קצר. ברגע שהם היו בטווח קצר, אז נתתי את הפקודה לעלות, ובאמת בגלל הטווחים הקצרים הצלחנו להשמיד חלק גדול של הטנקים. השמדנו כאן באותו קרב, השמדנו 34 טנקים. על כל פנים, פה אנחנו מחזיקים קו בטוח, כאשר המטרה העיקרית שלי היא למנוע אבדות בכוחותינו ובציוד. ואת זה אנחנו עושים הכל כדי למנוע אבדות, גם על חשבון הנוחיות האישית.